עברת את זה? המכסה למעלה, המכסה למעלה, מעל הבית. אה, עמוד את הדור שלך. רגע, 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 רגע. תופי, כן, עכשיו תדע לי. במצרשו, בשימון הולדיק נהר של חנוכו. אמן. ברוך אתה אדנו אלינו מלך העולם, שעשה ניסים לבשנו ביום ההם בזמן עשה. אמן. אלה בעיה, אבל לא שמעת. אתה רואה משהו? שששש.